בואו תראו איך יהודי שומר כשרות עושה קניות בתאילנד. כדי לדעת מה כשר, אני מוריד את האפליקציה כושר סקן, וככה עושה קניות. זה האפליקציה. מיל, כשר. יוגורט. כשר. כשר. אמא, איפה חלק? נקניקיות? לא. אוקיי. למה? אננס, 3.5 שקל. מה את אומרת, בצל לקנות? למה לא לקנות בצל? זה לא קשה. למרות שזה זול, 10 שקל לקילו. סלום. טרי. אחד קמח, בואו נראה אם הקמח הזה כשר. כשר. ואם לא מצאתי דברים שאני מחפש, אז יש מכולת בבית חב"ד המקומי, ששם יש את כל המוצרים. אם זה שימורים, תבלינים, קטניות, ממתקים, יינות, ביסקוויטים, ואפילו מיץ ענבים ב-28 שקל. בשרים, קפואים, בצק, נקניקיות, הכל יש בבית חב"ד.